אז טוב שנשארתם איתנו והצטרפתם, או הצטרפתם, אנחנו ממשיכים לקרוא בחלק ג' של מורה נבוכים, פרק מ"ח, אחרי שקראנו את מ"ז על הטהרה והטומאה. אנחנו עוברים לקרוא עכשיו על מאכלות אסורים. זה פרק נורא נחמד, קצר יחסית, אבל אנחנו נדבר על כל המאכלים האלה, ואפילו אני אפתיע אתכם, אני מקווה. בואו נתחיל. קדימה. רגע, נעשה שר לכולם. ועמוד, איזה עמוד? 632. מי שקורא שוורץ 632, ופה זה על המסך, קדימה. המצוות הכלולות בקבוצה 13 הן מה שמנינו בהלכות מאכלות אסורות, בהלכות שחיטה ובהלכות נדירים ונזירות. כלומר, כל מיני מאכלים שנדבר עליהם. כבר עברנו בספר זה, הוא פירוש לאבות, את התועלת שבקבוצה זאת בדברים ממצים, בלשון צחה וברורה מאוד. אנו נוסיף על זאת עברה בכך שנתחכה אחר המצוות המנויות שם אחת לאחת. אומר, איפה? שכל המאכלים שאסרה לנו התורה הן מזון מגונה. אין בין מה שנאסר עלינו, מה שמביא לדמות דמיון שווא, שאין בו נזק מלבד החזיר והחלב. ואין הדבר כך, כי החזיר לך יותר ממה שראוי, והפסולת שלו מרובה. התורה מואסת בו בעיקר בגלל לכלוכו הרב, והיותו ניזון מלכלוכים. יודע אתה כמה מונעת התורה ראיית זוהמה, אפילו בבקער, במחנה, כל שכן בתוך הערים. ולו היו נוטלים חזירים כמזון, היו השווקים, ואף הבתים מלוכלכים יותר מבית הכיסא. כמו שאתה רואה את ארצות הפרנקים. הבנתם? הפרנקים הם כמובן אוכלים המון חזיר. וחזירים בימי הביניים היו מסתובבים באמת באשפתות. אני רק פה בכוכבית קטנה רוצה לומר שחזיר בר שמסתובב באלון הגליל ואוכל פקעות, מצבו יותר טוב. מצבו הרבה יותר טוב, חזיר בר באלון הגליל. כן. כן? ולו היו נוטלים חזירים כמו שאתה רואה עכשיו את ארצות הפרנקים. יודע אתה את דברם של החכמים זיכרונם לברכה. פי חזיר כצועה עוברת דמי. כן חלבי הבטן מסביעים ומשבשים את העיכול ויוצרים דם קר וצמיג, וראוי היה להם שיסרפו. הבנתם? זה כל מה שנקרא פרש, כל השומנים ועניינים שקשורים במים, כן. הדם והנבלה אף הם קשים לעיכול ומזון גרוע. וידוע שהטרפה תחילת נבלה היא. דע שהסימנים האלה, כלומר העלאת גרה, ופרסות שסועות בבהמות. פרסות שסועות בבהמות. וסנפירים. הסנפירים והקסקסים בדגים. אין מציאותם סיבת היתר. שימו לב. זה טריק חכם שרמב"ם עושה פה, מעניין. לא המציאות של הדבר הזה קובע, או הוא העניין. ולא היעדרם סיבת האיסור. כן. אין זה אלא סימן שבו מכירים את המין המשובח מהמין המגונה. יש טעם, לא פיזי. טיפשי. יש טעם עקרוני. זה בגדול מה שמבחין מהמשובחים למגונים. למה ככה? הטעם של האיסור לאכול את גיד הנישה מפורש בכתוב. הטעם לאיסור אכילת איבר מן החי הוא שאכילתו מקנה אכזריות. כך היו עושים אז מלכי הגויים. וכן היו עושים לעבודה זרה. היו חותכים הבהמה איבר מסוים ואוכלים אותו. אשר לאיסור בשר בחלב, אם שהוא מזון גס מאוד בלי ספק וגורם להתמלאות רבה. שימו לב כמה יפה וחכם רמב״ם מביא לנו את הבשר וחלב להקשיב טוב. קודם כל זה הוא רופא, אז הוא אומר שזה גורם להתמלאות, כן? לא בלתי סביר בעיניי שהיה לעבודה זרה. ראיתם? זה קודם כל גורם להתמלאות, למרות שחלב זה לא תמיד חמאה וכן, לא חשוב. אבל נגיד, אבל שימו לב רמב״ם מבין שיש בעיה עם זה. ומביא לנו פה הפתעה מארץ ההפתעות, כן? אולי הוא אוכלים כך בפולחן מפולחניה או בחג מחגיהם. מה שמחזק זאת לדעתי הוא שאיסור בשר וחלב הוזכר פעמיים בתחילת הציווי עליו, במקום בו הזכיר את מצוות העלייה לרגל. תראו איזה גאון, בוא נקרא את זה עד הסוף ואז נראה. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכוריך, יראה כל זכוריך אל פני האדון השם. הרי הוא כאומר, בשעה שאתם עולים לרגל ונכנסים אל בית השם אלוהיך, אל תבשל שם את מה שאתה מבשל בצורה הזאת כמו שהם היו עושים. זה הטעם הסביר ביותר בעיניי לאיסורו. אולם לא מצאתי זאת כתוב בספרי הצביה שקראתי. תראו איזה גאון, רמב״ם קורא את התנ״ך כולו ורואה שפעמיים מתוך שלוש
מופיע הציווי של בשר וגדי בחלב אמו. קודם כל זה מופיע גדי בחלב אמו, וזה כתוב בדיוק, במי שזוכר, בויקרא, במקרה כ"ג וגם בשמות כ"ג. זה מופיע בדיוק בקטע שבו מדובר על הרגלים. כלומר, הפעמים שבאים עם קורבן לבית המקדש. אז הוא אומר, נראה לי בהקשר המקראי, שזה קורבן. ואני מניח שהיה איזה קורבן, זה נראה לי כמו קורבן שאוסרים אותו. אבל לא מצאתי את זה בספרי הסביה. תראו כמה ההיגיון שלו עובד. ובכן רבותיי, לפני כך וכך שנים, 100 ומשהו, חפרו בכתבי, אתם מכירים את אוגרית? אוגרית, כתבי אוגרית, זה בסוף המאה ה-19 גרם לכל עולם המחקר להתעורר, והדברים הגיעו עד כדי כך שפורסמו ותורגמו לעברית כתבי אוגרית על ידי משה דוד קסוטו הידוע. בסדר? שאני מזכיר לכם שזה לא הוא בדיוק המפרש. זה לא הוא המפרש קסוטו, אבל נאחזו בשמו, לא נורא. אבל אנחנו כילדים מכירים את קסוטו בגלל הסדרה, נכון? קסוטו הוא חוקר, חוקר ענק של מקרא, והנה ספר שאי אפשר להשיג אותו בימינו, המכונה האלה ענת. הספר הזה מפענח את כתבי אוגרית ומתרגם אותם לעברית, כאילו הוא חלק מהגל מחקר הזה, ובספר הזה מצאנו, שאפשר, אני רק אקריא לכם את זה, שחלק מפולחן האלה ענת, בטקסטים האוגריתיים שנקבעו, הוא אומר קסוטו, טעם האיסור לא תבשל גדי בחלב אמו, לא פורש בתורה ואינו ידוע לנו. אבל הוא אומר, היו כל מיני השערות עד היום. אחת ההשערות נאמרה מפי רמב״ם, כן? שהסובר שהכוונה לבטל איסור שהיה כרוך בפולחן אלילי. אבל לא היה בידי רמב״ם להביא הוכחה על מציאותו שמנהג זה. עכשיו, כמו שכבר העיר, ככה, נמצא בלוח האוגרית, שורה זה, שורה 14, רמז למנהג כנעני של בישול גדי בחלב, כתוב, טבח גדי בחלב טלה בחמאה. המדובר הוא כנראה בטקס פולחני שהיה מכוון למשוך את ברכת פריון האדמה, ומתוך כך מתברר גם ההקשר שבכתובים המקראיים, בין הוועד ביקורים ובין האיסור הנ"ל. ראשית ביקורי אדמתך תביא בית אדוני אלוהיך וכולי. בסדר? אבל ישמר לך פן תעשה כמעשה ארץ כנען, ולפיכך לא תבשל גדי בחלב אמו. ברור, כי האלה ענת הייתה כאן מאוד נפוצה באזור שלנו, ורמב״ם ניחש בול. עם ההיגיון פגע בול. היום אנחנו כבר יודעים, זה חלק מהמחקר. עד כאן האלה ענת, בואו נמשיך, הדקדות הקלה. אני הוא... שכנע אותי בהתמלות. קדימה. הציווי לשחוט בעלי חיים הכרחי, כי המזון הטבעי לאדם הוא מהגרעינים הצומחים, מהארץ ומבשר בעלי חיים, והבשר המעולה ביותר הוא זה שהותר לנו לאוכלו. דבר זה לא נעלם משום רופא, ומכיוון שהצורך במזון טוב הביא להריגת בעל חיים, הייתה כוונה למיטה הקלה לא ביותר, ונאסר לענותו בשחיטה פסולה. לנחור אותו, לא עלינו, או לחתוך ממנו איבר כפי שהעברנו. כולם מבינים, היו פעם הורגים אותם עם איזה סכין בצוואר. לא שחיטה, אלא עינוי. נורא. בואו, לא לבלי לב חדש, בואו נמשיך. כן נאסר לשחוט אותו ואת בנו ביום אחד. שזה פה אני לא מסכים עם רמב״ם קצת. בואו תראה, בתור סייג. בתור סייג והרחקה פן ישחט הוולד לנוכח חיים. דבר שיש בו צער גדול לבעל החיים. אבל רמב״ם כאן מפרש, כי כתוב, בויקרא כתוב, ושור עושה, כלומר כבשה, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, זה לא מדויק, אבל הפירוש הוא מדהים. בסדר? לא כתוב למה, התורה לא הסבירה. רמב״ם אומר שהסיבה היא שלא יראה האב את הבן, לא ביום אחד. שכן אין הבדל בין צער האדם וצער שער בעלי החיים, מפני שאהבת האם לילדה וגעגועיה אליו אינן נמשכים אחר השכל, אלא אחר פעולת הכוח המדמה הנמצא ברוב בעלי החיים, כמו שהוא נמצא באדם. דין זה מיוחד... מה? צמחונים יקפצו על המשפט הזה. אני כבר מצלם אותו תכף לילד. אבל שנייה, אבל אני חושב שזה לא הוא אמר איפשהו שמה שאנחנו רואים כצער של פרה זה לא הצער של האדם? הוא אפילו פה... לא, כוח המדמה... הוא מוריד את זה לשכבה של הכוח המדמה. חכו. אבל בשמונה פרקים אנחנו לא לוקחים משם ראייה, אתה יודע את זה. איפה
אין כמו מורה נבוכה. אתה צריך להביא מתוך המורה. אז כי אחרת אנחנו מסתבכים עם רמות שונות של דיון. אבל, אבל, אבל הטענה הזאת חזרה על עצמה כמה פעמים שבכוח המדמה, בני האדם והבעלי חיים חולקים. בסדר? זה השקפה אריסטוטלית קלאסית של חמשת החלקים של הנפש. היה לזה דיון ממצא. כן. בואו נמשיך, קדימה, יש לנו זמן, נגמר לנו הזמן, צריך לגמור את הפרק הזה בעוד 4 דקות. כן. אז זה נחמד עכשיו, כן? אלא אחר פעולת הכוח המדמה נמצא ברוב בעלי החיים כמו שהוא נמצא באדם. דין זה מיוחד לשור ולשה, מפני שהם מותרים לנו באכילה מבין בהמות הבית, ושמקובל לאוכלם לרוב, ובהם מכירה הם מי הוולד. יפה. זה גם הטעם לשילוח הקן. יפה. מפני שרוב, ברוב המקרים, הביצים שנתגרו והגוזלים הצריכים להם אינם ראויים לאכילה. תראו איזה עוד פירוש מדהים שאני לא יודע מי חשב עליו קודם. שילוח הקן מעניין, אני רוצה לקרוא את זה. אז רגע, נגיע לשילוח הקן, סליחה. חוזרים, חוזרים לצער בעלי חיים. אין הבדל בין צער האדם וצער שאר בעלי החיים. בשמונה פרקים הוא אומר, וכן אומרים על האדם ובעלי החיים מרגיש, בשיתוף השם בלבד, לא שירגש אשר באדם הוא ירגש אשר בסוס, ולא ירגש אשר במין זה הוא אותו ירגש את עצמו אשר במין האחר. אני בתור צמחוני, על גבול הטבעוני, אני יכול להגיד לך שלא, ההרגש, או איך שאני מבין את הדברים, זה איזשהו צער יותר פנדומנטלי, משהו שהוא ממש בסיסי ליונקים, איזשהו כאב. אני חושב, תרשו רגע לפרש. כאב שאתה מכיר את הוולד ושוחטים אותו מול העיניים. לפרש את רמב״ם, להגיד שצער אצל אדם מלווה גם בהתבוננות. בסדר? וזה ההבדל. הדחף הוא אותו דחף, אבל הצער הוא לא אותו צער, היות ואדם מפרש את הדברים. אבל אני לא יודע אם רמב"ם מתכוון לזה. אני חושב שזה דבר מאוד יפה ומאוד חכם. צער בעלי חיים זה דבר חשוב. אני לרגע לא מזלזל, אוקיי? רק מה שהוא אומר פה, הוא סתר את עצמו במקום אחר, ודרך אגב אני יותר איתו פה. אני לא בטוח, תראה. אתה יותר איתו שם, כי הוא אומר, רגש שבעלי חיים זה לא רגש של בני אדם. אני חושב שפה, בשמונה פרקים, אני לא קראתי את הטקסט ההוא לפני, אני מניח שהוא קרא כמה רמות של... הערה פרימטולוגית אני רוצה כבר, אם אנחנו עצרנו. לפני שאנחנו גולשים למשלוחי בעלי חיים, כדאי חיים, אני עדיף ש... הערה בפרימטים, רק קופי בני אדם, קופי אדם, אתם יודעים, זה סוג מסוים של קופים, ואנחנו, מבחינים בעצמנו במראה, יודעים שזה אנחנו. והחוקרים, בעיקר זה שאני קורא אותו בהתלהבות, טוענים שזה הבסיס בעצם לתחושת, זה הבסיס, או זה רמה מסוימת חשובה מאוד באמפתיה. כלומר, היכולת לחוש בכאבו, לחוש בכאבו, לא אינסטינקטיבית שאימא חשה בכאב בנה, אלא לחוש בכאבו של זולת, קשורה ביכולת שלנו להסתכל במראה ולהבין שזה אנחנו. כלומר, זה יכולת קוגניטיבית להבין אודות משהו, אודות עצמנו. בלי ספק אנחנו רואים התנהגות חברתית חזקה מאוד אצל, במיוחד אצל יונקים, כן? כן, אבל יש הרבה רמות פה, אני אומר, אצל בעלי חיים, מה שהם אומרים זה בעיקר בעלי חיים שחיים בחברה, מגלים הרבה מאוד אמפתיה ויחסי הדדיות, הרבה דברים. אבל פה מדובר במשהו שהוא עולה לשלב, אם כבר דיברנו על שוני, עולה באיזשהו שוני משמעותי, קטגורית, וזה היכולת לחשוב מחוץ לעצמך. אוקיי, מעניין. לא חשוב, היה רע. אני יכול להתייחס לזה. הרגשתי שזה המקום. מבחינת הצער בלחיים. עכשיו בוא נלך לשילוח הקן, כי רמב"ם ממציא פה משהו מדהים חדש. שילוח קן זה אחת המצוות המעניינות במקרא, כי לדעתי במקרה, אבל נכתב עליה, ואם אתה מצאת כן, אתה משל... לא תקח... עם לא, עם גוזלים. אתה צריך לשלח. שלח, תשלח את האם. לא תיקח את האם על הכן. זאת אומרת, שהיא לא... בעצם זה כאילו נראה מהטקסט עצמו, שהיא לא תראה שלוקחים את הגוזלים. יוצא מזה שאתה לוקח את הגוזלים ולא את האם. אז תראו מה רמב״ם אומר על זה. אגב, זו המצווה היחידה, או שתי מצוות במקרא, שנאמר עליהם, ויאריכון ימיך.
נכון, חזל עסקו הרבה בעניין הזה. זה בכבוד ה... בסדר? אז למה נאמר על זה ויאריכון יבך? בואו נ... בסדר? זה גם הטעם לשילוח הקן, מפני שברוב המקרים הביצים שנתגרו והגוזלים הצריכים להם אינם ראויים לאכילה. וכאשר משחררים את האם והיא בורחת לבדה, אין היא מצטערת לראות את הגוזלים נלקחים. זה הפשט של המקרא כאילו, כן, אבל תראו מה רמב״ם אומר. וברוב המקרים זה עשוי להביא לעזיבת הכל. זה מדהים. שהרי לרוב אין הנלקח ראוי לאכילה. מי רוצה לאכול גוזלים? מה זה לגילושים אחרים? כן, נכון. אז ברוב המקרים, הוא אומר, זה מביא לעזיבת העניין הזה בכלל. ואם התורה מתחשבת ביסורים נפשיים אלה בבהמות ובעופות, על אחת כמה וכמה פרטי מין האדם, בכללותו. בכללותו. ואל תיתן נגדי בדבריהם של החכמים זיכרונם לברכה, הוא אומר, על כן ציפור יגיעו רחמך ומשתיקים אותו. כן. מפני שזאת אחת משתי הדעות אשר הזכרנו. זאת אומרת, הם אומרים, הם לא חיפשו טעם למצווה, אלה שאמרו את זה. כן? מפני שזאת אחת משתי הדעות אשר הזכרנו, כלומר, דעתם של הסוברים שאין טעם לתורת הזולת הרצון גרידה, רצון, כלומר שהאל יש לו רק רצון ואין לזה שום טעם. ואילו אנו הולכים בעקבות הדעה השנייה. שיש טעם כי יש חוכמה, כי האל מייצג חוכמה. לא רצון מנותק מחוכמה. שימו לב, הערה פילוסופית לעצמנו, למי ששכח. אצל רמב״ם, האל קשור בחוכמה. והרצון שלו איננו שרירותי. איננו שרירותי. לכן הוא גם לא עושה את הדברים הנמנעים. אתם זוכרים, אני מזכיר לכל מי ששכח, זה מובן מאליו כבר צריך להיות. האל איננו עושה נמנעות, כמו ריבוע עגול. אני מתרשם באמת מהנחרצות שלו, זאת אומרת, כן. עד כמה אומר, יש דעות של חכמנו זיכרונם לברכה, שאומרים, האומר על כן ציפור יגיעו רחמך, מה שאני אומר בעצם, וצריך להשתיק אותי, או אותו. הוא אומר, אני לא בדעה שלהם בכלל. לא, כי זה גישה. נכון, זה גישה, אבל הנחרצות שלו, זאת אומרת, שהביטחון העצמי ב... לגמרי. אז זה הביקורת, אתה עכשיו נוגע בביקורת שביקרו את רמב״ם, זה עיקר הביקורת. שהוא לוקח לעצמו חופש לפרש את חז"ל, ובעצם לשנות את עמדתם, או לקבוע עמדה. לא רק שהוא עושה את זה, בהרבה מאוד מקומות, אלא שבמשנה תורה הוא גם לא ציין מאיפה הוא מביא את הדברים שהוא קובע. עכשיו היו צריכים לפרש. הוא אמר זה, אני לא צריך לקרוא את חז"ל, לא צריך לקרוא אותם, אני קראתי בשבילך. זה בעצם מה שהוא אמר. כבר עוררנו את תשומת הלב לכך שהתורה מבהירה את הטעם לכיסוי אדם, ושהוא מיוחד לחיי התורה ועוף טהור. דיברנו בפרק לפני שתי פרקים. כן, שלא יושבים על לאכול שזה המנהג... מנהג סביה לעשות פולחן על דם, כן. עם איסור המאכלות האסורים הצטווינו גם על נדרי איסר. וזה שכאשר אומר אדם, הלחם הזה, או הבשר הזה, אסור עליי, נאסר עליו לאכול אותו. היום היינו קוראים לזה דיאטה, אבל פעם אנשים היו עוסקים בנדרים, ואומרים, אני מעכשיו לא אוכל בשר, מעכשיו לא שותה יין. זה מקרים ידועים, תכף נראה, מכירים את זה מהתנך. כל זאת לשם חינוך להשגת ההסתפקות במועט ובלימת אהבת האכילה והשתייה. חז"ל אמרו, נדרים סייג לפרישות. ומכיוון שנשים ממהרות לכעוס, נשים להחזיק חזק, תכף זה ייגמר יותר טוב. כן. מכיוון שנשים ממהרות לכעוס, מפני שהן מתרגשות בקלות ונפשותיהן חלשות, ואילו קיום שבועתיהן היה תלוי בהן, היה זה מביא תלאות קשות לבית, פירוד ושיבוש הסדר, שכן היה אז מין זה של מאכלים מותר לבעל ואסור לאישה, ואחר אסור לבת ומותר להם. לכן, תמשיך עד הסוף. לכן נמסר הדבר לידי בעל הבית בכל הנוגע לו. אני לא תבין שמי ששולטת בעצמה, ואינה כפופה לבעל בית המנהיג אותה, דינה כדין הגברים באשר לנדרים. כוונתי למי שאין לה בעל ולא אב, או מי שהגיע לפרקה, כלומר בוגרת. בוגרת. אישה רגילה, זאת אומרת, שאיננה בנישואין, יכול להיות שהיא יכולה לבד. אני רוצה אבל להעיר הערה, למרות שכל הפמיניסטיות קופצות ובצדק, אבל אני רוצה להעיר הערה ששמה את הדברים בהקשרם. כמובן רמב״ם נמצא בימי הביניים, לא צריך להסביר. מעמדן של נשים לא מזהיר, ויותר מזה, הוא גם קורא את המקרא והוא לא יכול לעשות תיקון ביסודות של המקרא. אבל הייתי מציע לשים לב לא רק לזה שהוא גם אומר שאישה שיכולה לעמוד בעצמה עושה את זה כמובן. גם על שפינוזה אמרנו את זה, וגם על רמב״ם צריך לזכור את אותו עיקרון. למרות שלפעמים הם ידברו על נשים כפי שמקובל בתקופתם, שהן חלשות שכל, חלשות דעה, זה מה שהם ראו, זאת אומרת, ככה הייתה אישה.
נראית באופן די ברור, לא צריך בשביל זה להיות איזה שוביניסט. ככה ראו, לא, לא פגשו אישה שמשכילה. דעתנית. כן, לא, דעתנית כן אולי, אבל לא משכילה. ולכן הם מדברים בשפה שהיא קצת, אבל שימו לב למהות. אף פעם, לא רמב״ם ולא שפינוזה, אני עכשיו רוצה לדבר, כי שפינוזה מדבר לפעמים בצורה בוטה ולא נעימה על נשים. בסדר? שניהם לא החריגו נשים בשום מקום ובשום צורה. הם לא שוללו את היכולת. בשום אופן ובשום צורה, את המהות המשותפת לגברים ולנשים, הם לא מערערים על זה בפסיק. לא תמצאו פסיק. אבל הם לא מתייחסים. לא, כי הוא מבחינה חברתית, יודע שמצבן של נשים שהוא מכיר, כך המצב. אבל שימו לב שמהותית בהשקפותיהם, זכר ונקבה ברא אותם. הם מסתכלים על זה באופן טוטלי. זה לא מובן מעיניו בכלל, ואני מציע לראות את הקוס המלאה פה, ולא את השוליים. אוקיי. טעמה של הנזירות. דבי, את מוזמנת להעיר על זה בסוף הפרק, אם בא לך להכין לנו איזו הערה קשה במיוחד, אבל בסדר, כי רק גברים יושבים פה, ואנחנו מקלים ראש. טעמה של הנזירות ברור מאוד. היא באה להפריש משתיית היין, אשר קילה את הראשונים ואת האחרונים. רבים ועצומים כל הרוגה, וגם אלה ביין שגו ובשכר טעו, שחר טעו, כהן ונביא שגו בשחר, נבלעו מן היין, טעו מן השחר, שגו, ברועה, פקו, פלילה? מה קורה? איפה? טעו מן השחר, שגו, ברועה, פקו, פלילה, נשמע, זה סוג של טקילה אולי. אני פשוט לא רואה. ישעיה, כפחר. שגו ובשחר טעו. נביא שגו בשחר, נבלעו מן היין, טעו מן השחר, שגו ברועה, פקו, פלי... יפה מאוד. תקילה? לא, זה פלי. ישעיה. פלילי. ישעיהו כפחד, בוא ניקח ישעיהו כפחד. לא, תכף, אז בוא נסיים. קדימה, כן, בינתיים רועי יביא ישעיהו כפחד. כך. כן. לכן בא מדין הנזירות, כמו שאתה רואה, האיסור לטעום... לכן בא מדין הנזירות, כמו שאתה רואה, האיסור לטעום מכל אשר יצא מגפן היין. שימו לב, הרמב״ם טוען על הנזירות מיין, כן? למה? לשם הרחקה יתרה, כדי שאנשים יסתפקו במה שהכרחים מן היין, כמי שמתנזר ממנו נקרא קדוש. ודרגתו בקדושה הושוותה לדרגת כהן גדול, עד שלא יטמא אפילו לאביו ולאמו, כמוהו. כל הכבוד הזה להיותו פורש מן השתייה. הרמב״ם כאן מעודד את הפורש מן השתייה, כי הוא כבר אמר לנו במורה, שהיין לדעתו, או מה שהוא ראה, אנשים ששותים כל הזמן במקום, זה מרחיק אותם מהלימוד והעיון. בסדר? תכף ננסה להבין מה קורה בישעיהו, כי זה לא פסוק ש... באמת, אני לא... מודה שאני לא זוכר. והגיע הזמן להתחיל ללמוד נביאים, רבותיי. דיברנו על זה כמה פעמים. אולי... להתחיל לשבת ללמוד נביאים ולקרוא. והגיע הזמן להפסיק לפרוש מן היין. וישעיהו, שהוא הקשה מהנביאים מבחינת טקסטית, הוא המרהיב מכולם, קשה, אבל... עמוק ומדהים, עוד נלמד ונקרא. בואו נחזור רגע לעניין האישה, לדבי, אם היה לך משהו להגיד על עניין הנשים, אז תרגישי בנוח, תתקילי אותנו. כתוב, מי ששולטת בעצמה ואינה... סליחה. כן. איפה היא, דבי? רצית להגיד לזה משהו? לא, אין לי מה להגיד. אני רק, אני מנסה להבין באיזה הקשר הוא הביא את זה, כאילו, את ההערה הזאת. אמרו נדרים... אני רואה שוב. כן, חגי, אהלן. ישעיה פשוט מדבר על נביאים ששותים יין ו... זה משפיע עליהם, זאת אומרת, הבאתם את הנבואה שלהם. שגו ברועה, ברועה, זאת אומרת, לא רואה. שגו ברועה, ראו מראות ש... כן, שגו ברועה, ומה זה פקו פלילה? פקו פליליה, אני לא יודע. אולי פליה או... פליה זה או מלשון משפט או מלשון... פלילי, פלילי, זה נראה לי פלילי. לי זה נשמע כמו העניין של פלילי, פלילי זה שלילי. או פלילי או משפט. השתי מילים האחרונות לא ברורות. דווקא פאקו אני לא מבין. את הפליליה אני מבין. פאקו אני... זה שהוא פועל. כן, אבל גם בלי שתי המילים האלה, הכוונה ברורה. כן. הנביאים ששותים יין ומאבדים את מצוין. פאקו אני דווקא יותר מ... מצאת לא מצאת? מצאת אותו? אבל זה פאקו. אבל בהקשר? רגע, אבל את העניין הזה של נדרים סייג לפרישות, אוקיי, אז מה בעצם האמירה פה? אוקיי, אני רוצה להעיר הערה לגבי יין, סליחה. למה עצרנו וביקשתי לקרוא 8 פרקים? רואים, מצאת את זה בשמונה פרקים?
בשמונה פרקים רמב"ם מדבר על נזירות, אבל באופן מאוד ביקורתי. הוא טוען שנזירות, הוא טוען שנזירות היא בעיה משום שהיא הולכת לקיצוניות, ורמב"ם אריסטוטלי בתחום המידות, הוא רוצה להגיד לנו שיש מידת אמצע, ולכן לא טוב לא זה ולא זה, לא להפריז ולא להינזר בגדול. זה מה שהוא טוען שם. והנה פה אנחנו רואים טענה קצת שונה, לפי דעתי קודם כל היא טענה של אדם יותר מבוגר, והוא מתייחס בטענה הזאת, אם אני רוצה לפרש אותו ואולי להגן עליו קצת, יותר מתייחס לבעיה של הרחקה מדעת, מדעה טובה, או מהדעה, הוא דיבר על זה בעבר. אבל הוא מדבר בזהירות רק לאספק של היין, של האלכוהול, לא של... לא יותר הדברים שפה הם עושים. כן, כי צריך להגיד שפרשייה... פה זה עינוי עצמי, לבישת צמר ושק, נדודי שינה בלילה, צום, מגורי הערים, התבודדות במדברות. לא רק הנזרות מיין. נכון. פרשת הנזיר במדבר, בספר במדבר, עוסקת בנזיר שהוא גם מגלח את... לא מגלח את שערו, לא מעלה טער על שערו, זה... סיפורים מקראיים ידועים, נכון? אנחנו מכירים שמשון, זה אותו עיקרון. ולא שותה יין. ושימו לב איזה יופי, זה כתוב שם, גם שתדעו, אפרופו מי שבמקרה נגיד עוסק בגת ורוצה להבין איך נראית גת, אז כתוב שם איש או אישה שיפלי לנדור נדר נזיר להזיר לאדוני, ואז נכתב כל ימי נזרו, מכל אשר יעשה, מגפן היין, מחרצנים ועד זג לא יאכל. מחרצנים ועד זק. ואז כתוב, כל ימי נדר נזרו, תער לא יעבור על ראשו, עד מלות הימים, תתתה, ואז יש פה ממש נועל שלם, איך הוא יוצא מנזירותו וכו', טקסט ארוך יותר. אז רמב"ם בגדול לא אוהב את הקונספט של נזירות, אבל אנחנו רואים שמה שקשור ביין, כי זה טעור, זה מזיז לנביאים ולחכמים, את הדעת, אז זה הוא לא אוהב, את הזזת הדעת. כל בסדר. הייתי אומר שכמו שהוא ראה אנשים בימי הביניים, ככה הוא פגש יין בימי הביניים. יין שיחר של אנשים שזה לא, המטרה שלהם היא לא עונג אינטלקטואלי, לא, הוא לא פגש סימפוזיון יווני. הוא פגש יין שמסבעות שיחר של ימי ביניים, שגם, אל תשכחו גם שהוא חי בסביבה מוסלמית, מן הסתם, שהדברים האלה היו נחשבים למגונים באופן כללי, נורמטיבית. אז אין פה איזו הפתעה גדולה. שכך הוא מפרש. עד כאן קראנו פרק זין של חלק ג' מורה הנבוכים, מ"ח שעסק במאכלות, ואנחנו עוברים עכשיו לדיון קצר ומעניין בנושא עמוק שאנחנו ניגע בו בקצרה. אלפרבי, האיש שאחר בהשפיע הרמב"ם, ודרכו ניכנס לדיון בשכל הפועל. אז תשארו איתנו אחרי הפסקה.